דחה שדקלה, זה היה אחד האירוחים הכי מרגשים שהיו לי באולפן עד היום. פגשתי אישיות. לגמרי, זה מה שאמרתי. היא מיוחדת. היא יוצרת מדהימה, והיא גם כן, בן אדם. כן, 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 כן. אני לא אשכח אותה, ואני לא אשכח גם מה אמרה לי בסוף. היא אמרה לי, משהו שלא אמרו לי בחיים. מושיק אותה יהודי טוב. זה המשפט שהיא אמרה לי, וזה נכנס לי היטב לה, אתה יודע, כשאומרים לך דבר כזה, אז אתה משתדל להיות יהודי טוב. אתה יודע, לגמרי. אמרו לך כזה דבר, זו ההחלטה, זאת הצלה. כן, זה, זה, לגמרי. לא, לא סיפור פשוט. אני טוב. יכול לאשר. יקירי, אנחנו מוכנים, והנה זה בא. אני דקלה. אשמח רק לשמוע את הגיטרה באוזניות גם כן. אתה תקבל הכל. אוקיי. עוד שנייה זה בא. שידור חי. אנחנו עושים את זה נורא ספונטני. ספונטני. מה שיצא יצא, לא יודע. כן. עידו זוז לי מאפריים, תודה. זה פעם שעה שהם מנגנים את זה, אגב, אני רוצה לומר שלום לדניאל טען על הקלידים ולארי כהן על הגיטרה. אופה, אופה. שבע בערב עדיין קר לי והיא לא באה אליי, היא לא באה. אני לא יודע מה יש לי, עדיין קר, האם זה נגמר? אל תבקשי שתחנן, אל תבקשי שאוותר עלייך. גם אני רוצה לדעת, רוצה לראות את מבטך, שאנחנו לא ביחד. ליבי נטרף בזיכרונך. רוח לילית שוב שורקת, תהי חזקה עכשיו, תהי חזקה. שום דבר לא יפה כמו שאת מחייכת, לא משתווה. אל תבקשי שאתחנן עכשיו, אל תבקשי שאדבר אלייך. גם אני רוצה לדעת, אני רוצה לראות את מבטך, שאנחנו לא ביחד. ליבי נטרף בזיכרונך, בזיכרונך. שבע בערב עדיין קר לי והיא לא באה אליי, היא לא באה. אני לא יודע מה יש לי, עדיין כאן, האם זה נגמר? וואו, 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 תנו לו מחיאות כפיים, זה ליאון ארקי, תראה, נפל לי הספוג מההתרגשות. תודה רבה. זה יופי. VIP מושיק ושטרן. VIP מושיק ושטרן. תוכנית הבידור של ישראל.